בוקר טוב לכולם, יום חמישי, 4 לפברואר, השעה עכשיו 11:15 בבוקר, אנחנו עם עדכון מצב הים ותחזית גלים. Surfing Israel, 4K. אז חברים, יש לנו כרגע גלים בגובה 10 עד 20 סנטימטרים, ים מסודר יחסית, רוח דרומית כלילה, כרגע איפה שאני נמצא שמש בשמיים, מעונן חלקית, אולי באזורים אחרים בארץ יותר מעונן. סך הכל יש ים נחמד למתחילים, מי שרוצה להתאמן אפשר ללכת לגלוש. נראה שהים במגמת עלייה ובשעות הצהריים והערב יהיו לנו גלים טיפ-טיפה יותר גבוהים, אז שווה להמשיך לעקוב אחרי מה שקורה בים. גם לגבי מחר, יום שישי, התחזית השתנתה וצפויים לנו גלים יותר גבוהים ממה שהיה צפוי בהתחלה, אבל זה מאוד משתנה לגבי אזורים שונים ברחבי הארץ, כי צפויות גם רוחות צפוניות חזקות במקומות מסוימים ובמקומות אחרים פחות. צריך פשוט לעקוב אחרי מה שקורה בים מחר. בעיקרון צפויים לנו גלים מסוול צפוני, גלים בגובה של סביבות ה-40, אולי אפילו חצי בחופים מסוימים, עם סיכוי לגלים טובים יותר בשעות הבוקר, אז הרוח תהיה יותר חלשה ולאחר מכן היא תתחזק צפונית. אני כמובן אמשיך לעדכן אתכם ואתן לכם עדכון על מצב הים ומה קורה מחר בבוקר. ביום שבת צפויים גלים נמוכים של סביבות ה-20 פלוס, עם רוח צפון מערבית בינונית, ים נחמד למתחילים בעיקר, וגם ביום ראשון שאריות אחרונות של סביבות ה-10-20, גם ים טוב למתחילים עם פחות רוח. ולאחר מכן בטווח הרחוק אנחנו לא רואים איזשהו סוול משמעותי, איזה שהם גלים בדרך, נמשיך לעקוב. זהו חברים, שיהיה לכולם אחלה סופש.